דודי מסיים את המעלה סוף סוף. סליחה. רגע, דודי, כמה זמן לקח לנו לסיים את המעלה? 35 דקות. אבל תכננו קרוב ל3 שעות. נכון. מה שמוכן? הנה תומר מסיים את המסלול. תומר, איך היה? קשה! והאוטו זבל האחרון מגיע אלינו. איך היה? אני אסביר לך, קודם כל צריך להסביר לדודי שפשוט נותנים גז לאט ועולים. אוקיי. ותכננו את זה 3 שעות. זה לקח המון זמן. נכון, וכמה זמן לקח לנו לעלות, אתה יודע? שעות, אנחנו פה מ2 בצהריים. מדובר על 35 דקות לכל מעלה אשתאול. והמוביל לא נעול! לא נעול. כן! איפה היית, שחר? הייתי במעלה אשתאול. איך היה? כמה זמן תכננת אותו? כמה זמן תכננו אותו? לפחות 3 שעות. 3 שעות. פלוס. כן. דודי, וכמה זמן עלינו אותו? מהצהריים אנחנו פה. מ2 אנחנו פה. מ2 אנחנו במעלה אשתאול. אני אפילו לא הרגשתי שעליתי אותו בכלל. רגע, אני חושב שאני תכננתי אותו תוך כדי תנועה, זה היה בדיוק שפניתי, תכננתי איך לעלות וסיימנו אותו. אנחנו היינו צריכים לעצור ולתכנן. אני זוכר שהתחלתי וסיימתי אותו. הבנתי. זה מה שאני זוכר. שאתם רואים, אש, נגב, דידי, יניב, אתם חסרים. תומר אכל הרבה חרא במעלה, אבל בסוף שחר גרר אותו עם הכננת וזה יצא בסדר. יוגבי, איפה אתה? הנה אתה, תקשיב. לכבוד זה שנתת לי את הצמיגים מתנה, מגיע לך כיסא, שתוכל לחרבן בשקט. חבר'ה! אתם רואים? ראית? הוא קיבל כיסא, שולחן, קיבל פעמון. בוא נפתח. הנה בוא תפתח. נראה שהוא עובד. אל תיזכר. החמור זה, הקרש. אוקיי. אתה זוכר? זה, תוריד, תפתח אותו, יא חמור. כן. פתח. כן, ידביל. חבר, זהו. בוא הנה, אתה מפגר. חבר'ה, אני לא יודע אם הוא עובד, הכיסא. עכשיו תראה לי אם הוא עובד. על 180, שחר, אתה עוד גם בטלפון וגם 180 צלם, אתה רואה? זה פלוס מכשיר קשר מתוקן. שווה ערך? אז נראה לי אתה חייב לו אחר כך 200 שקל. כמה עולה היום משלוח פדקס של בולמים עד הבית? אתם יודעים? כי אני הבאתי לבולמים. או. למכסי מנוע. סיימנו את הדרק, כנפיים וזה, ועכשיו לנגב נשלושי אנטריקוט. מדליוני אנטריקוט. מדליוני אנטריקוט. מה אתם אומרים בינתיים על האוכל? מעולה. בסוף הדרך אכלתי מלא. אכלת כנף חצי קציצה. יחגגו על הדם שלי, נכון? עם מה יקרה? יקרה משהו לרכב מסעות. כן, בוא נסדר שאלון. שחר? כן. אתה תהיה מרוצה אם הוא ישבור? כן. יופי. שחר? אני נמנע. זה הורס. תומר? למה שישבור? שירסק. חבר'ה, מקווה ששיר למעלות תהיה טיול קשה בשביל דודי. אתה יודע מה אני רוצה לראות את דודי, מה קורה לו?